החלק הראשון שמענו על ריבונות, רפובליקה, שלטון אוטוריטרי ואוכלניזם ואני מאוד זוכנית לדעת, אני זה להתחיל את הבא. ניקול בבקשה תודה רבה, אני ניקול אוכנר, אני ראשת התוכנית ללימודי תרבות באוניברסיטה העברית שירון היה חלק מהמייסדים שלה וגם שייכת למחלקה למדעי המדינה, אז גם לפני שלושים שנה זכיתי להיות סטודנטית של ירון וגם קולגה. הרופאים אומרים על השחפת: בתחילת המחלה קל לרפא וקשה לזהותה, אך במרוצת הזמן, מאחר שלא זיהו את המחלה בתחילתה ולא ריפו אותה, היא נעשית קלה לזיהוי וקשה לריפוי. כך קורה בענייני מדינה מפני שאם מזהים את הרעות הנולדות בה דבר שאינו ניתן אלא לאדם נבון מרפאים אותו אותן במהירות אך כשמניחים להלן לגדול מפני שלא זוהו עד שכל אחד מזהה אותם כבר אין להם תרופה. כך כותב מקיאוולי בנסיך בפרק השלישי קריטי לדמיין את הרעות כדי לרפא את המחלה ולזהות אותה עוד בטרם היא מתפרצת. ירון אזרחי ניהל שנים רבות מאבק כפול. הוא נלחם בחולי האזרחי, בחולי הפוליטי, לא פחות מאשר במחלתו. כמו הנסיך, כמו אדם נבון. הוא ידע שהניצחון הפכפך וקשה, אבל הוא נקבע לרוב על פי זיהוי מוקדם ועל פי הזמן. קצב הטיפול, קצב המחלה, קצב כמו במוזיקה, אך שלעולם איננו בשליטתנו. כל תורתו הפוליטית של מקיאוולי נשענת מחד על המבט על היכולת של הראייה, ראי. הראיית, ראיית הנולד, ומאידך על הממד, ממד הזמן שהוא קריטי ברפואה. ברפואה כמו בפוליטי וכמו במוזיקה. אדם נבון מבקש לראות את הנולד. להתכונן מראש, כי כדי לא ליפול, הוא צריך להתגונן מפני עיוורונו. לפני בדיוק בדיוק עשר שנים, בשנת 2009 ירון אזרחי קיבל פרס על מפעל חיים מטעם האגודה הישראלית למדעי המדינה ועד כמה שאני זוכרת כי דיברנו על זה ביחד הוא הכניס את ההקדשה האגדית של ניקולו מקיאוולי ללורנצו דה מדיצ'י הבן בנאום שלו. תורי היום להקדיש את הכמה דקות הבאות לירון אזרחי חזרה כמה וכמה פעמים ירון אזרחי היה עבורי במקום הנכון ובזמן הנכון עוד לפני שראיתי את זה ועוד לפני שידעתי זאת. אני שמחה שבצל המחלה לא פספסתי כל הזדמנות להכיר לו תודה גם בחייו. שימו לב, מקיאוולי לא שייך לאצולה הטוסקנית. הוא איננו שייך למעמד האצילים ואין לו את ההון ואת האחוזות והקרקעות של בני האליטה. מקיאוולי לא שייך לכמורה הדתית בעלת ההשפעה ועמדת הכוח התיאוקרטית. מקיאוולי גם לא שייך למעמד הסוחרים בעלי הכוח הכלכלי שכה חשובים כדי להבין את העידן הפרי-קפיטליסטי הזה בייחוד בצפון איטליה. מקיאוולי גם איננו מההומניסטים של דאז העסוקים בחקר אוצרות העולם העתיק והשקועים בהשכלה, בפילולוגיה או בכתיבה ספרותית והגותית. הוא כותב בשפה הטוסקנית-הוורניקולרית "שפה חדשה למציאות פוליטית חדשה". מקיאוולי <קיבלי> ממציא לנו שפה פוליטית מודרנית. בזמן החיבור במיוחד, לשנת 1513, מקיאוולי הוא פקיד ממשלתי מדונה, הוא חי בכפר, הוא חשוד בקשירת קשר נגד מדיצ'י, הוא מבודד, הוא מובטל, וגרוע מזה הוא שקוע בדיכאון. מתוך השפל הוא כותב את הנסיך. כל הספר רווי סרקזם ואירוניה חריפים וחמוצים כפי שהיטיב להבין זאת מאוחר יותר ז'אן ז'ק חוסו. הוא הבין שהנסיך לא נכתב לנסיכים אלא הוא נכתב כדי לפקוח את עיני העם. וכך מקיאוולי כותב בהקדשה שירון אזרחי מצטט בהענקת פרס על מפעל חיים אך איני רוצה שייחשב הדבר יומרני אם עם אדם ממעמד נמוך ועלוב ירהיב לדון ולקבוע כללים לממשלי נסיכים כי כשם שרושמי הנופנים נעמדים למטה במישור כדי להתבונן בטיבם של ערים ושל מקומות גבוהים וכדי להתבונן בטיבם של מקומות נמוכים הם נעמדים גבוה על הערים בדומה לזה כדי להכיר היטב את טבע העמים צריך אדם להיות נסיך וכדי להכיר היטב את טבע הנסיכים רצוי להיות איש העם. מדוע ירון מאמץ את הדימוי הזה של מקיאוולי ברור לי מאוד. כבר הרגע יוסי דיבר על המבט מלמטה אחד הדברים הנפלאים של מקיאוולי בהגותו המדינית היא ההזמנה להבין את חשיבות נקודות המבט. מקיאוולי מבקש לקרוא את העולם הפוליטי מלמטה, מן המישור, כי כדי לראות את המחלה עוד לפני שהיא מתפרצת צריך דווקא להיות בשולי החברה. מקיאוולי הרי שותף לקבינט הסודי של פרנצה, הוא היה חלק מן השיחות הדיפלומטיות בדרג המדיני הגבוה ביותר אבל כפקיד והוא מבקש להכניס לתוך חדרי החדרים של הפוליטי את מבטו. מבט של אחד שיודע להיות גם מן העם. אחד שמבקש, כפי שהוא כותב יותר מאוחר בדיונים, להעביר את המבט מהפלאצו לפיאצה. לראות את הפוליטי מן הרחוב. <coughs> מה שהם רואים משם לא רואים מכאן. הווירטו הפוליטי הוא היכולת לראות את ההזדמנות, לתפוס את שעת הכושר, לקרוא את הפוליטי מלמטה מלמעלה כדי להתריע על תהליכי חולי וריקבון עוד לפני שלמעלה בפסגה מסוגלים לתפוס כי המראית העין של הדבר התגלה כרמאות. לא צריך להעסיק עתידנים שיכינו תכחישים לעשרים השנים הבאות, לא צריך לממן סקרים יקרים כדי לנבא את המחר. די להזיז את המבט. די לדמיין את המציאות מנקודת מבט אחרת. אז מי הוא הנסיך? הוא האדם אשר מבקש לקרוא את הפוליטי ולנתח את הפתולוגי של החברה שקורסת. תנסו לחשוב שפירנצה היא רפובליקה שלאורך כל המאה ה-15 התחוקנה ממהותה. הרפובליקה שהייתה מבוססת על קידום טובת הציבור. טובת הפובליקה. רשות הרבים, כפי שתרגם שלמה אבינרי, הפכה להיות רשות של מעטים. הרפובליקה הייתה מבוססת על ביזור הכוח, על מנגנוני ייצוג וחופש הדיבור. תחת חסותם של המדיצ'י היא הפכה לפרסה. אספה הגדולה הצטמצמה, הנציגים שהיו צריכים להתחלף נבחרו ללא הגבלת זמן. פירנסה נהייתה רפובליקה רק בשם. מאחורי הקלעים הנאורים למרית עין היא הפכה למשטר אוטוריטרי ריכוזי. דבר דומה קרה במאה הראשונה לפני הספירה. הרפובליקה הרומית העתיקה שנשאה בגאווה את דגל הליברטס שהתפארה במשטר מבוזר ויוצא דופן של סנאט ואספות שונות של בחירות ושל ציח ציבורי ועוד יותר מזה התפארה במערכת של חוק ומשפט משפט הרומי שמלווה אותנו עד היום <אח> הנה בתי המשפט הרומי כבר לא מתפקדים, מערכת החיסונית של הרפובליקה הרומית חולה, ויוליוס קיסר מגלם עבור מקיאוולי שיא השחיתות שבהונו הפרטי או בתהילתו הצבאית מסייעים לתת את המכה האנושה האחרונה לחירות הרפובליקנית. אני במצוקת זמן? אז אני אוסחת על קטע המראה שהדמיון הרי בפרק החמש עשרה מקיאוולי אומר בגלל המצוקה הקשה של פירנזי אני הולכת לדבר ישר אל האמת התכליתית של הדבר ולא את דמיונו כדי להראות שבאותו פרק הדמיון כמובן הוא הדבר האמיתי הדבר האמיתי היחיד הוא שרק מה שנראה הוא הממשי, כלומר רק מה שאנחנו מדמיינים שאנחנו רואים יש לו קיום, קרי נסיך צריך להיות אלוף בניהול הנלעות, זאת האמת התכליתית, יש בה מידת דמיון או אם נתרגם את מקיאוולי אין יותר ממשי מאשר המדומיין. כפי שכתב ירון אזרחי הדמוקרטיה היא אוטופיה. אפשר לומר שהיא אוטופיה פעמיים, לא רק בגלל שהמציאות הדמוקרטית היא שאיפה יותר מאשר הגשמה אלא כי מחללי הדמוקרטיה היום, כמו בני המדיצ'י דאז, הדור של קיקרו שצופה בשקיעתה של הרפובליקה העתיקה, או בני הרפובליקת ויימאר לפני מאה שנים, כולם משלים את עצמם כרודפי צדק ושוחרי חירות, וכולם רוצים להאמין שהתהום רחוק, שהמחלה רחוקה, ואין מה לדאוג בשעה שהדמוקרטיה גוססת ועומדת למות. כמו ברפואה, התרופה היא גם רעל וגם טיפול. המדומיין מוליך אותנו שולל, אז הוא גם אך הוא גם עשוי להציל אותנו. ומה ומתי הוא הופך מרעל לתרופה, מהזיה משלה לאוטופיה קונסטרוקטיבית? מתי שאנחנו יודעים לראות את המציאות מנקודת מבט אחרת? מתי שאנחנו יכולים לצאת מן הפרדיגמה של עצמנו כדי להבין את הסטרוקטורות, סטרוקטורות המחשבה שלנו ואז גם לחלום את החברה הבריאה והטובה ביותר? וכאן אני קופצת לפיליפ דה סקולה. במרץ 2015 נפגשתי עם ירון אזרחי ושאול שנב ואני מודה לשאול על המסורת שלא מספיק הקפדנו עליה להזמין את ירון כדי לבלות קצת זמן ביחד היינו צריכים בהחלט לעשות את זה יותר מקום מקום ירון מספר לנו על קוסמולוגיות ובזכות שביקרתי כמה שנים לפני כן בתערוכה נפלאה שדה סקולה עצר במוזיאון ברונלי בפריז שאנתרופולוג עוסק בתרבות ויזואלית זה נפלא התערוכה נקראת La Fabric De Zimage, היא מזמינה אתכם לראות באינטרנט. אז התחלנו לדבר על דה-סכולה. דה-סכולה יציאה כאבות טיפוס ארבע מערכות טונתולוגיות שונות האנימיזם, הנטורליזם, הטוטמיזם והאנלוגיזם. ירון אז נורא התלהב כי המחקר הזה דורש מאיתנו לצאת מן העיוורון שבנקודת המבט הבלעדית המערבית. היא דורשת מאיתנו להבין היגיון מסוג אחר. המחקר חושף את החשיבות לא רק של מערכות מיון תרבותיות או מערכות סימבוליות אלא ההשלכות המעשיות ביותר בזיקה ובמערכות יחסים של האדם עם הטבע עם העולם החי והיקום כולו. השונות בנקודות המבט דורשת לא רק מאמץ לדמיין את העולם באופן אחר אלא דורש מאמץ לכבד את העולם באופן אחר. לא בהכרח לראות את האדם כפסגה של היקום אלא לבקש מן האדם להתבונן ביקום מן המישור מנקודת המבט של החי ואף מן הנצטר מן העין. אני כבר מסיימת. אני מסיימת עם דרישתו של קורנליוס קסטוריאדיס להניע תהליך אמנציפטורי בזכות הדמיון ככוח הרדיקלי ביותר שיש לבני האדם לצאת מן המסגרת המחשבה שהצמיחה אותם כאות של אוטונומיה, אותו נומוס לקבוע לעצמך חוק משלך והרי זה מהותו של האדם להמציא לאין סוף את חירותו, לזוז אל שולי היקום והחברה, לראות את הפוליטי מן המישור, בתקווה, כפי שכתב ירון אזרחי, לרפא את הפתולוגיות של הדמוקרטיה. ירון ניצח את המחלה לאורך שנים בנס. הוא השאיר לנו מתנה שהיא צבאה לנסות להזיז את המבט ולא לוותר על החלום. דווקא בגלל המדינה הזאת שהייתה אז היה גמורה. הרי ירון היה כה גאה לספר שהוא היה ברגע של הכרזת לידתה של המדינה ב-48 כפי שהסברנו. זכיתי למורשת אזרחית חשובה ואני מקווה בתורי, בתורנו, להמשיך לחלום ולדמיין את הדמוקרטיה, דמוקרטיה בריאה יותר, אוטופית לא פחות, דמוקרטיה שבה האמת התכליתית היא לא אחר מהאוטונומיה המדומיימת של בין החורים. תודה. תודה. תודה רבה. נצטרך לקצר עכשיו. את רוצה לקרוא מקומי תחליטי יפו טוב אז אני הולך לדבר על דברים פחות נשגבים על ישראל ורובר בולטס וכדומה אז אני אקרא חמש דקות ו... שכחת להציג את עצמי כן, אז שמי אל חוברס אני מחוג למדע המדינה באוניברסיטת תל אביב ואני אגיד איך הכרתי את ירון תכף. נדבר על ירון ולא איתו במכון ון לירי חוויה עצובה של היעדר אך היא גם הולמת במובן מסוים לפחות עבורי. המקום הזה בשבילי עוצר את הזיכרון ואני רואה את התמונות העבר שחבויות בו בתחנות השונות עם ירון כאן הקשר שלי עם ירון נוצר כאן בקומה השנייה על ה... ליד הספות וליד המטבחון עת לקחתי איתו קורס אישי, קריאה אישית מודרכת כאשר למדתי בתואר שני באוניברסיטה העברית הייתה לנו אז חלוקת עבודה קצת משונה באותה תקופה אני הבאתי, הייתי סטודנט הבאתי את רוב חומרי הקריאה האחרונים המאמורים של ריצ'רד רורטי על העצמי הברמאס על התפרקות מדינת הרווחה קהילתנים, הליברליים וכדומה, ואילו הוא לימד אותי לחשוב, לנתח, לפרש, להבין את ההקשר. נוצר אז בינינו קשר מקצועי ואישי שנמשך למעלה משלושים שנה. ירון השפיע עליי בהיותו פילוסוף פוליטי מבריק של הפוליטיקה, שפיתח שפה משלו שיש לה חשיבות בקנה מידה בינלאומי, וכל מי שמכיר אותו יודע את זה, אבל גם מאוד אהבתי את האישיות שלו, שהייתה מופת לאומץ לאופטימיות שהוזכרה כאן ולנדיבות עצומה וכל אלה הלכו והשתבחו עם השנים אצל האנשים המרשימים באמת המסע של האינטלקט והמסע של האישיות הוא אחד וירון היה אחד מהם ובקיצור אהבתי אותו ואני כבר מנהגע אליו בחרתי לומר כמה מילים על rubber bullets ספרו הנודע וזוכה הפרסים של ירון על עוצמה מוסר דמוקרטיה ותפיסת העצמי בתרבות הישראלית בעוד רוב עבודתו של ירון בתפר שבין פילוסופיה פוליטית לפילוסופיה של המדע בעת המודרנית רוברבולס שיצא ב-97 הוא מאוד שונה הוא משלב פילוסופיה פוליטית עם סיפורים אישיים של ירון ונע בטבעיות בין הרפלקסיבי לאינטימי הכתיבה של ירון כאן היא משוחררת לעיתים פואטית אולי הכתיבה היפה מכל ספריו הוא כותב כאן כמבקר פנימי מעורב כפטריוט ישראלי או סושיאל קריטיק כמו שוולצר קרא לזה התזה העיקרית של ירון בספר היא כי החברה הישראלית משנה את יחסה לשימוש באלימות מאורגנת מצד אחד וביחס למעמד של העצמי או של הסרף והאינדיבידואל מצד שני. הצורך בשימוש באלימות בתנאים של קונפליקט לאומי, טען ירון, מצא את היישוב ואת המדינה הצעירה לא מוכנים כלל. לפחות מאז הרמב״ם לא הייתה במסורת היהודית חשיבה רצינית על השימוש באלימות מאורגנת פשוט משום שלא הייתה בעלות על אמצעים קולקטיביים של אלימות. דורות של יהודים חיו בתחושה של חוסר אונים ושל תסכול של קורבנות ודאי אחרי השואה ואלה יצרו כמיהה קולקטיבית ואישית לעוצמה ולפנטזיה לגבי האפשרויות שגלומות בשימוש באלימות. יהודים אחרים לעומת זאת כמו הרמן כהן ואחד העם דווקא לא אחזו בפנטזיות לגבי הכוח, אלא טענו להפך כי יש מוסר יהודי, מוסר ייחודי וגבוה, שמדמיין אפשרות ליחסים בין אומות שלא מושתתים על אלימות. ירון טען כי בעקבות מלחמת לבנון והאינתיפאדה הראשונה ב-88 החלה להתפתח תודעה ישראלית המבטאת ספקנות גוברת ביחס לאפשרות של כוח צבאי לפתור קונפליקטים, והתפוגגה ההיקסמות הקולקטיבית שאפיינה את הישראליות מהשימוש באלימות. הייתה הכרה שוודאי מול תושבים החיים תחת כיבוש כאשר ילדים ונשים מובילים את האינתיפאדה הראשונה זה לא הולם להשתמש באלימות באופן שבו היא נתפסה אצל חלק מהישראלים אפשר לומר שהחל תהליך של נורמליזציה בשימוש באלימות בחברה הישראלית והנורמליזציה הזאת התבטאה עבור ירון בכדור הגומי כמו שהספר נקרא מתכת מצופה בחומר שלכאורה איננו קטלני והוא מבטא את מצד אחד את חוסר הוויתור הישראלי על העוצמה והכרה שצריך עוצמה אבל מצד שני נכונות לרכך את העוצמה ולהגביל אותה מצד שני. זה היה הציר אחד של הספר. הציר השני ברובר בולטס הוא הפרשנות של ירון בדבר עלייתו של האינדיבידואל הליברלי והדמוקרטי בישראל. הוא טען בספר כי ניכר שינוי בדמיון הפוליטי על פיו החיים הציבוריים מתחילים להיות יותר מדומיינים כמשהו שנבנה מלמטה ולא משהו שמתנהל באופן היררכי מלמעלה הוא טען שהמערכת החוקים וההסדרים הפוליטיים נותנים יותר מקום לאינדיבידואל ולזכויות שלו כמו שבא לידי ביטוי בחוק כבוד האדם וחירותו במילים אחרות הסדר הפוליטי מתחיל להיות סדר שהוא יותר דמוקרטי ויותר ליברלי השינויים הפוליטיים נסמכים על שינוי עומק שהוא תיאר אותם כאשר מתפתח עצמי ישראלי או סרף ישראלי שהוא מעין פרפר דמוקרטי שנחלץ מהמהפכה, סליחה, גם מהלאומיות וגם מהסוציאליזם. ירון מתאר את, בקטעים האלה בספר את ההתפתחות העברית לדוגמה אצל משוררים כעמי חי וזך ואת היצירה של עולם דימויים, מושגים ואוצר מילים המתאר חיי רגש, לבטים, תסכולים ומאוויים של היחיד. השפה החדשה והאינטימית הזאת, טען ירון, איננה רק מתארת את הסובייקט אלא היא גם יוצרת אותו. במקביל השתנה היחס אל הגוף של היחיד והופקע מהיותו רכוש הכלל. גברה הכרה בצורך במרחב פרטי ובחד הפעמיות של גוף האדם הבודד. צורה אחרת להגיד את זה, היא שהחברה הישראלית שמה דגש גדול יותר על סופיות האדם, על היותו בן תמותה, בניגוד לקיום המתמשך בזמן של גוף האומה ככל שממד הזמן של העצמי הישראלי הפך להיות ההווה, הזמן הקצר לעומת הזמן הארוך של האומה, כך הלכה והופיעה בתרבות הישראלית התביעה להימנע ככל האפשר מלהקריב את חיי הפרט העשירים ומלאי הפוטנציאל למען מטה נרטיבים מופשטים שכרוכים לרוב בהפעלת אלימות ואף במוות. ראבר בולטס יצא אחרי הסכמי אוסלו ובטרם התמודדו סופית אחרי רצח רבין, אך לפני שהיה ברור כי דרכו של רבין גם היא פסה מהעולם איתו. לאחר המהפכה החוקתית, אך בטרם הפך להיות בג"ץ אויב העם. ירון ראה בבהירות את האפשרות שפרויקט הלאומנות, הכיבוש והמשיחיות התממש, אך האמין כי הליברליזם הציוני הפך חזק דיו, מכדי ששלטון כזה או אחר יוכל להביסו ולהחזירו לבקבוק. במילים אחרות האופטימיות שלו אה, הייתה מפתח לניתוח ברובר בולטס. אלא <אח> שהיום, אחרי 22 שנה, יש מקום לשאול אם ירון ניתח באופן כה מבריק, ונכון, חלק ממגמות העומק בחברה הישראלית ובמשטר שלה, היכן בדיוק הדברים השתבשו? אם הבין ירון שאמצע שנות התשעים <coughs> היו צומת משמעותי, מדוע טעה בכך שראה את החברה הישראלית נוסעת אל האופק הליברלי בעודה עושה למעשה צעד משמעותי אל עבר התהום. חלק מהתשובות ידועות וברורות, השינויים הדמוגרפיים בחברה הישראלית, האינתיפאדה השנייה, השינויים אצל הפלסטינים וכו, וכדומה. אבל אני רוצה לחשוב באופן ביקורתי דווקא על הטיעונים המופיעים ברובר בולטס עצמו ולכבד את ירון בכך שאבקר אותו או אבקר את חלק מהנקודות המוצא שלו אחת מהנחות המוצא של הספר היא כי בדמוקרטיה ליברלית חיי היחיד הם ערך עליון וכי הנכונות לסכן חיי אדם היא רק למען מטרות שאפשר להצדיקן במונחים של טובת חיי האזרחים. כמו כן השימוש באלימות לגיטימי אם יעמוד באמות מידה מוסריות חוקיות ובינלאומיות וגם אם השימוש יהיה תואם לאימון. ואכן למרות סדר היום הימני בישראל היום הנכונות לסכן חיי אזרחים וחיילים הלכה ופחתיים השני באופן דרמטי כפי שירון אכן חזה. אלא שבמקום השינוי ביחס להקרבה אישית של חיי חיילים, במקום ביחס אישית של חיילים יוביל לספקנות כלפי התועלת והצדק בהפעלת אלימות השימוש באלימות פשוט שינה את פניו בזכות יתרונה הטכנולוגי ושיטות הלחימה החדשות שלה, מדינת ישראל הפחיתה עד למינימום את המחיר בחיים עבור אזרחיה וחייליה והיא מצליחה לקיים את הכיבוש והדיכוי במחיר סביר מבחינת אזרחיה. נקודת התפנית הייתה אולי עופרת יצוקה לפני כעשור. נהרגו אז להזכירכם 13 ישראלים לעומת למעלה מאלף פלסטינים. יחס דקה נקה וחצי. יחס של אחד למאה. אפשר לומר במובן מסוים שהחברה הישראלית קידשה יותר, ככל שהיא קידשה יותר את חיי החייל הבודד היא הפכה לברוטלית יותר. זאת ועוד החומה והסגר על עזה מאפשרים להעלים תודעתית את המחיר שהפלסטינים משלמים והישראלים למעשה מתמודדות פחות מבעבר עם ההשלכות של הפעילות המלחמתיות הנעשות בשמו. נקודה שנייה היא שירון שכתב כאמור שכאשר נתניהו עלה לשלטון היה לו קשה ולנו לדעת שנתניהו כשר האוצר יהיה זה שיקדם את הניאו-ליברליזם בישראל יותר מכל אדם אחר שהוא יהיה זה שיביא לצמיחה כלכלית תוך שהוא מפריט מסיר חסמים ורגולציות מצמצם את הסקטור הציבורי פוגע בזכויות סוציאליות של קבוצות מוחלשות ושתחת הנהגתו האי השוויון בישראל יגיע לממדים שקשה היה לחזות אותם בשנות התשעים ב-Imagine democracy ירון מזהיר מפני הבלבול בין ליברליזם לבין ניאו-ליברליזם בין עצמי דמוקרטי לבין העצמי כצרכן אבל ברובר בולטס הוא עדיין לא מעלה על דעתו מספיק את האופציה של ערבוב ביניהם ואת הניסיון לחטוף את האינדיבידואליזם הדמוקרטי ולהגדירו מחדש כאינדיבידואליזם כלכלי ואכן כידוע זו בדיוק הייתה חלק מהגאונות הפוליטית של נתניהו ושל הימין לדמיין את האזרח כצרכן בעל תשוקות חומריות לצמצם אופציות פוליטיות ורעיוניות אך להציע מגוון של אופציות כלכליות ולכרסם בהבנה של עושר ככרוך במימוש אינדיבידואלי לדבר על עושר לעומת זאת במונחים של טיסות זולות מרכזי קניות ושוק מניות דווקא חלקים גדולים בשמאל ובמרכז הישראלי נהנו ממדיניות זו של הימין ולכן ההתנגדות שלהם למהלכים פוליטיים ומדיניים של נתניהו הייתה פעמים רבות מומאמת. טוב, רק עוד משפט אחד. <עקוד> שתי נקודות נוספות שאני לא יכול לגעת בהן, אני חושב שרובר בולטס מאוד בנוי על הרעיון של העצמי הליברלי כבסיס לסדר הליברלי הפוליטי. צריכים, היום אנחנו חיים בעידן של שקיעת הדמוקרטיות ואנחנו צריכים לשאול האם באמת הדרך הנכונה לנתח את מה שקורה היום זה במונחים של העצמי או במונחים של תהליכים פוליטיים פרופר, חוקה, חוקי יסוד, מפלגות, יחסים בין רשויות, חוקי חסינות, פסקות הגבלה, אין קשר ישיר בין הדיון על העצמי שלא רק ירון אלא חלקים גדולים מההגות הפוליטית בשנות השמונים והתשעים הייתה עסוקה בעצמי ואנחנו גם אני, ואנחנו רואים שזה לא עוזר לנו להבין את המציאות היום. ורובר בולטס לדעתי הוא חלק מעולם מסוים שהיום אנחנו צריכים לשאול שאלות עד כמה הפילוסופיה הפוליטית עוזרת לנו באופן שבה עשינו אותה בעבר עוזרת לנו להבין את המציאות שאנחנו חיים בה היום ואת התהליך הזה של קריאת הדמוקרטיה הישראלית תודה רבה תודה רבה טוב אנחנו מגיעים לסוף סיבוב הזה נעמי שלום שמי נעמי חזן אני חושבת ש... חוץ מאולי אדם אחד או שניים בחדר הזה, אני הכרתי את ירון הכי הרבה זמן, כמו שאומרים, גם בתור ידיד, הוא אף פעם לא היה מורה שלי, אבל תמיד למדתי ממנו, וגם כעמית, וגם כשותף לפעילות פוליטית בצורה זו או אחרת, ולכן היחסים שלנו תמיד היו מורכבים אבל מאוד מאוד חמים ו... וקרובים אהבתי אותו והוא חסר לי כי בשלבים שונים של חיי תמיד שאלתי את עצמי מה ירון חושב והייתי מתקשרת ושואלת ובחודשים האחרונים אני שואלת את עצמי מה ירון חושב או היה חושב על מה שקורה סביבנו ולצערי הרב אני צריכה רק לנחש את התשובה כי אני רוצה להתייחס אולי בצורה קצת שונה מאחרים אף על פי שאני בצורה זו או אחרת אנסה להתחבר לכולם דווקא לירון כחוקר וכאזרח אקטיבי בפוליטיקה הישראלית ואני רוצה להדגיש נקודה אחת שבצורה זו אחרת לא נאמרה לדעתי באופן הנחרץ וזה שירון היה חוקר של הפוליטיקה הישראלית בצורה מודעת כל הזמן כל הזמן והוא אפילו עשה צעדים שבאקדמיה אסורים היום כי אחרי שהוא פרסם את הספר הראשון הספר השני שלו בעצם היה רובר בולטס זה ספר אישי מהרהר פרשני על הפוליטיקה הישראלית אבל הוא לא היה עומד בקריטריונים כביכול האקדמיים. זה אגב היה צעד נועז, ואני מאוד שמחה שדיברת כי אתה חסכת לי הרבה, אבל הפעילות והחשיבה של ירון יוצרים פרדוקס בנושא של הפוליטיקה הישראלית, כי מצד אחד ירון היה אחד המנתחים המבריקים של המציאות הפוליטית הישראלית. הייתה לו עין חדה יכולת להבין, לתת משמעות שונה לדברים שכולנו יודעים, לחייב אותנו לחשוב. והוא עשה את זה גם בספר, בסדרה של מאמרים, ב... הוא צוטט כל כך הרבה פעמים בניו יורק טיים שאי אפשר לפתוח היה את הניו יורק טיים, אבל כל זה זה, זה, זה ניתוח פוליטי ממדרגה ראשונה, כי הוא עשה דיאגנוזה חריפה של הסביבה הפוליטית שלנו, מצד אחד מצד שני הוא היה אקטיביסט אבל אף פעם לא היה פוליטיקאי אז נשאלת השאלה מה, מה התפקיד של אינטלקטואל פעיל, אונגז'ה במלוא מובן המילה ההוויה הפוליטית שלנו היום ואני רוצה להצביע אין הרבה זמן אני אעשה כאן ממש בצורה טלגרפית אני רוצה להסתכל על שני אלמנטים מרכזיים האלמנט הראשון זה הטראומה המהותית של ירון להבנת הפוליטיקה הישראלית ולדעתי יש פה כמה נקודות מאוד מאוד ברורות נקודה ראשונה מוקדם מאוד ירון אבחן את המתח בפוליטיקה הישראלית בין הקהילתיות הבונה לקולקטיביות ההרסנית מתח אדיר זה, הוא, הוא היה באמת ציוני, תקראו את רובר בולטס, הוא הזדהה עם הקהילתיות הבונה, אבל הוא אבחן באותה שעה, בדיוק באותה שעה, את ההפך המוחלט ואת הסכנה התמונה בו. נקודה ראשונה, נקודה שנייה, נאמר כבר, הוא היה ליברל אבל באמת ליברל במונחים בא של כמעט אמריקאים זה מוזר קצת יש בה משהו מאוד אמריקאי גם גבולות וגם הפרדת רשויות וגם שקיפות וגם הקאוטובילי וגם איזונים ובלמים וכולי ולכן ההסברים פה מאוד חשובים ומערכת ההסברים של ירון לפוליטיקה הישראלית נשענת חזק מאוד על אלמנטים היסטוריים ותרבותיים ומוסדיים בחיבור הזה. מה שחסר אצלו, ואייל אמר את זה נכון, זה התייחסות לצד הנאו ליברלי הכלכלי כמעט לגמרי, הוא לא ידע מה לעשות עם זה. אני חושבת שהוא הבין את זה בסוף, הוא באמת הבין את זה, גם בשיחות, אבל הוא לא בדיוק ידע מה לעשות. אבל מה שעוד יותר מעניין, מה שחסר בהסברים שלו, זה היכולת ללכת רחוק לתוך הסברים פוליטיים פרוזאיים. שהם לפעמים מנדפים מנף מנף נותנים מנוף לפוליטיקה תודה רבה איך נתקעתי זה יפה אבל וזה משהו מעניין זה ניתוח כזה עמוק ובאיזה מקום ההסברים כמעט א במובן הפרוזאי של המילה פוליטיקה. אז לגבי מהות הפוליטיקה הישראלית, עכשיו בתוך זה יש תובנות גם על מהות הפוליטיקה באופן כללי. תחשבו לרגע, ירון היה בין הראשונים ש... בכלל לא הייתה לו בעיה להכניס את האישי והרגשי לתוך האנליזה הפוליטית שלו. הוא ראה את הפוליטיקה בצדק כעניין רגשי ותמיד שאל איך אפשר למצוא את הפשרה הרציונלית בתוך הרגשי אז המתח בין הרגשי והרציונלי הוא כתב על זה, הוא הכיר, והוא ניסה למצוא את הפשרה. ותרומה שלישית מהותית של ירון למי שבאמת דיבר עם ירון שנים, ואני חושבת שכל מי שנמצא פה עשה את זה, הוא אבחן חלקים ניכרים מהדינמיקה הפוליטית של שתיים, שלושת העשורים האחרונים. ושם דגש על כמה נקודות. א', צמצום בבירור של הליברליזם הישראלי. אני לפעמים מודה שקינאתי בירון, כי הייתה לו דרך להגיד דברים שאני הייתי חולמת למצוא, אבל לדבר על the tribalization of liberalism in Israel זה פשוט, זה כל כך קולע למה שקורה פה בשני העשורים האחרונים. דבר שני שהוא, שהוא הבין, ושוב זה הוזכר כבר פה, זה השחיקה של הליברליזם הישראלי על ידי הפרת הגבולות שהם חלק אלמנטרי מהחשיבה הליברלית אה, באופן כללי. ולכן הוא השאיר אותנו עם שאלה איך חיים בישראל לא במקום אחר במצב של חוסר ודאות וחלקיות <coughs> כל הזמן הוא שאל את השאלה משאיר אותנו באוויר עכשיו שיט, באמת כמה משפטים חשבתי ואגב נהניתי להכין את ה... ההרצאה הזאת, כי יצא לי לקרוא את ירון עוד פעם, אבל בעיניים קצת אחרות, וחשבתי לעצמי, בואו נ... אני רוצה לנסות להבין איך בהתייחסות לפוליטיקה הישראלית אפשר להבין אותו גם כאינטלקטואל ואקטיביסט, איך הוא חשב. עכשיו החשיבה האנליטית של ירון, אמרתי, היא מבריקה במקומות מסוימים באמת חדה קטעה הייתה יכולת תוך ידע מפורט לשים את האצבע על דברים לעשות את הדיאגנוסטיקה הכל כך חשובה היתרון הגדול של ירון הוא לא היה פרשן פוליטי בלבד שיהיה ברור אני, אני לא רוצה להמעיט ולכן אני חושבת שהוא עשה ניתוח, דיאגנוסטיקה, ולא פרשנות, יתרון הגדול האינטלקטואלי שהוא תמיד קישר את המציאות לחזון, והחזון שלו היה מאוד ברור, חופש, מוסריות, אנושיות, הוא חוזר על זה פעם אחר פעם אחר פעם הוא... הייתה לו תמונה של המדינה הרצויה וזה, פה המחשבה המדינית, הפילוסופיה המדינית נכנסת אז ברמה של חזון, ברמה של מציאות, דרכי חשיבה אינטלקטואליים שונים שהוא הצליח לחבר יחד ואז שאלתי, ומה התרופה? שהציע ירון אז חיפשתי סוג אחר של חשיבה החשיבה האסטרטגית היא לא אנליטית והיא לא פילוסופית היא אסטרטגית חשיבה אסטרטגית שואל, שואלת איך לוקחים את המציאות הקיימת ומשנים אותה כדי להגיע לחזון הרצוי וחיפשתי, וחיפשתי, ואני מודה שאני עדיין מחפשת, כי לא מצאתי הרבה, הוא, הוא, לא, הוא לא חשב הרבה על האיך, הוא חשב המון על המה ומאיפה, ועל הלמה. אבל הצלע השלישית הזאת, בהפיכת אינטלקטואל לפעיל פוליטי שמשפיע ביום יום לא היה שם אז מה היה חושב ירון היום? אני מתארת לעצמי שכל אחד פה בחדר ואחת שואלים את השאלה אני, אני מודה מתוודה אין לי פה תשובות אבל יש לי רושם שהוא לא היה בוחר בניסיון לרבה את המעגל של הקהילתיות והאינדיבידואליות במציאות העכשווית הוא היה הולך הרבה יותר לכיוון הדמוקרטי במצב קוטבי אבל תמיד מחפש קשרות איפה שיש יש לי רושם ש... הוא היה מחפש הגדרה אחרת, מכילה הרבה יותר של ישראליות והוא היה בדרך לשם, עד כמה שהבנתי. יש לי רושם שהוא היה עוזרי עוד דבר שרק אינטלקטורל כמותו מסוגל היה לעשות וזה נותן תקווה עם תוכן ולתת תקווה עם תוכן היום זה אולי הדבר שהכי חסר ומכאן איזה סוג לא. אני, אני מסיימת איזה סוג אני אגב בדיוק בזמנים אם אני לא טועה <laughs> אבל אני, אני לא רואה טוב אז זה בעיה <laughs> <laughs> רק משפט אחרון באמת לפי דעתי חסרים לנו אינטלקטואלים מעורים וחריפים כמו ירון בדיוק ש... כמו שחסרה לנו תקווה ולכן החסר שלו הוא במיוחד גדול חסר